שנים, כמו בעולם היווני, כמו בימי הביניים, כמו במאות ה-17 או ה-16, בעולם המודרני, הפילוסופיה המודרנית הוליגה מושג של סובייקט. מושג של סובייקט ומושג של מחשבה ומושג של תודעה, שלושה מושגים, שבעצם הפילוסופים שכנעו אותנו, שכנעו את תושבי אירופה, לא אותנו, תושבי המשולש, שאני מגדיר אותו כמשולש בין ברלין, פריז ולונדון, כמה מאות אלפי בני אדם. הפילוסופים המודרניים, זה לא צחוק, כי הפילוסופים בתקופה המודרנית הייתה להם השפעה מאוד מאוד גדולה על חיי האדם, על חיי היומיום. הפילוסופים המודרניים שכנעו את תושבי אירופה שיש מושג אחדותי אחד בלבד של אדם, יש מושג אחד בלבד של מחשבה, יש צורת קיום אחת בלבד שהיא צורת קיום ראויה, שהיא הצורה החילונית, ובעצם אם בני אדם על פני כדור הארץ רוצים להיות בני אדם ראויים, הם חייבים להיות דומים למי? לרוסו, לקאנט, לוולטר, ליום, לאותם פילוסופים שניסחו את מה שאנחנו קוראים הפילוסופיה המודרנית. כלומר, לעומת העולם העתיק שהיה משופע בדיונים פילוסופיים, בדיונים מרובדים, בשיטות פילוסופיות שונות, בשיטות מחשבה שונות, בשיטות שלטון שונות, העולם המודרני כינס ויצר רדוקציה לסוג אחד בלבד של שלטון, שלטון הדמוקרטי רפובליקני, של סוג אחד בלבד של תודעה, תודעה רציונלית, שמדברים אותה באנגלית, שאפשר לנסח אותה במושגים מטריאליים של ממון, כסף ורכוש, ובמושג אחד של האדם הראוי. מי הוא האדם הראוי? למה קלינטון היא כל כך ראויה וטראמפ הוא לא כל כך ראוי? למה קלינטון נראית בעינינו שיא האמינות, הדמוקרטיה, העתיד, ואדם כמו טראמפ נראה בינינו זרל אנושי? שמעתם את רוברט דה נירו, בטח כולכם ראיתם, אני מקווה את הקטע שבו רוברט דה נירו קצת משתגע ומקלל ומנבל את הפה מול כל העולם. כלומר, מהי התודעה האחת שעומדת מאחורי האחדות שאותה העולם הנאור, זה שחושב את עצמו לנאור, לראוי, לטוב, לצודק, חושב שקלינטון עדיפה על טראמפ? מאיפה לנו המידע הזה? כלומר, זאת הבעיה שהפילוסופיה מציבה שוב ושוב בפני בני אדם. איך אנחנו יודעים שהידע שלנו על עצמנו, הידע שלנו על המציאות, הידע שלנו על מה נכון ומה לא נכון, הוא ידע אמיתי, ולא ידע שרכשנו או נורכשנו, כלומר, יצרו בנו את התבניות האלה, בלי ששמנו לב ובלי שהיינו מספיק עירנים על מנת להיות ביקורתיים ביחס אלינו. אז בעצם העולם המודרני, שהחל להתפתח בסביבות המאה ה-17, מה שנקרא המהפכה המדעית, בעקבות המהפכה המדעית של המאה ה-16, המהפכה התעשייתית של המאה ה-17, שהמציאו את המכונות, אבי מזכיר את האלמנטים האלה וזה מאוד חשוב. במאה ה-18 הייתה המהפכה המרכזית, שהיא המהפכה החברתית, אתם כולכם יודעים, שהייתה מהפכה צרפתית. ובעצם שלושת המהפכות האלה שכולם התחוללו במשולש הזה, במשולש ההגמוני, המשולש שהשתלט על העולם, המשולש של ברלין, לונדון ופריז. המשולש הזה יצא גם את התודעה של מה זה חברה ראויה. חברה שבה יש חופש למי? לאותם אלה שיש להם יותר. שיש שוויון למי? לאותם אלה שיש להם יותר. ואחווה, שזה מושג שאיש לא יודע מהו. מהי אחווה באומן המודרני? האם הייתה אחווה לאותם עקורים יהודים ששרדו את המחנות כמו ההורים שלי וחלק מההורים שלכם שהם אף מדינה בעולם לא הרשתה להם להיכנס אליהם? לא ישראל ולא אמריקה ולא רוסיה ולא מצרים ולא טורקיה, אולי אוסטרליה. האם הם למדו את המושג של אחווה? אז המושג של אחווה, למה אני מתרכז במושג של אחווה? כי בספר של אבי מופיע המושג של אחווה. אחווה במובן של העולם הפוסט-מודרני זה בעצם השיתופיות האינטרנטית. ובמובן הזה, בספר של אבי, ולכן אני עשיתי את כל ההקדמה הזאת, הספר כולו מבוסס על בעצם פילוסופיה שמבקשת להציב עולם אחר מול העולם המודרני. מציאות שונה ביחס לעולם המודרני. ובעצם היתרון של הספר, וגם אני תכף אדבר גם קצת על החסרונות שלו בעיניי, היתרון של הספר, ונראה את זה מיד, לכן חיברתי את המחשב למקרן, כי אנחנו נראה קטעים, אני לא יודע מה עשו
אתם הראיתם? הראיתם? אוקיי, אז תכף נראה קטעים. מה שהספר של אבי עושה, ופה אני כבר אומר לכם על הוויכוח שלי איתו, כי הכותרת שלו זה אומנות בסייברספייס. אז בקטע של האומנות, תכף אני אגיד על זה משהו, אני ממש דוחה את התזה שלו. כלומר, התזה שלו ביחס לאומנות מבחינתי היא על גבול, ואני פילוסוף, אני תמיד אומר את האמת, היא על גבול הלא מעניינת, הגבול הבנאלי. ומקווה שאבי לא נעלה, הוא הזמין אותי, הוא לא שילם לי בשביל לבוא לדבר עליו, אוקיי. כלומר, הספר שלו יש שני חלקים ושני רבדים. אתה תחזור ברגל, אל תדע. זה בסדר, אני אחזור ברגל, בדיוק. החלק של האומנות הוא חלק מאוד בעייתי, הוא לא מעודכן, הוא לא באמת מבין את האומנות בעידן הפוסט-מודרני. תכף אני אסביר למה. אבל החלק השני, הסייברספייס, אני חושב שהוא הברקה גדולה, הוא ספר לימוד לכל מי שרוצה להתחיל להכיר את העולם הזה. לכן, הספר מחולק לשניים. הדיון בספר, במושגים של הסייברספייס. בעצם אבי, מתוך היכרות, מתוך ידע מעמיק של הרבה מאוד שנים, כי אבי יש לו יתרון קצת כמוני, אנחנו די מבוגרים, אנחנו צמחנו עם הדור הזה, אנחנו צמחנו עם ה-PC, כן, אנחנו מהדור הזה שה-PC היה אצלם הבית, ה-PC הראשון עם הדיסקטים, אנחנו למדנו את התוכנות הראשונות, את הפוטושופ גרסה ראשונה, את האיינשטיין, אולי חלק מכם זוכרים מה זה איינשטיין, כלומר יש לנו יתרון שאנחנו צמחנו עם התחום הזה, ולכן התחום הזה הוא בדם שלנו, בקרביים שלנו, ולכן בספר הזה אני מאוד מאוד ממליץ, אני חושב שזה ספר מעולה בעברית, אני לא חושב שגם יש ספר באנגלית שעושה את המהלך שאבי עשה. מה הבעיה של הספר, ועוד מעט אני אדגים את זה בתוך טקסטים, שבעצם התודעה של אבי כמחבר היא תודעה שנשארה בתוך הסובייקט המודרני. אבי הוא עדיין הומניסט, הוא מאמין בבני אדם, הוא מאמין בעידן האנושי, הוא מאמין בצדק, הוא מאמין באמת. אבל אבי הכותב, אבי החוקר, הוא נמצא לחלוטין בתוך העולם הסייברספייס. ולכן הספר הזה הוא מעניין בגלל המתחים שנוצרים בין שני האבים האלה. בין אבי האדם, בשר ודם, הגוף שעדיין חושב ומכיר ומאמין בגוף המודרני, אותו גוף של סובייקט שאמור לספק לנו את האחווה, את השלום העולמי ואת החירות. הרבה מאוד מונחים שאיש כבר לא מאמין בהם, אבל עדיין אנחנו בוחרים בקלינטון, כי אולי היא תביא את השלום העולמי, כמו אובמה, שלא הביא לא שלום וכמובן אפילו לא ביטוח בריאות. וכידוע, אתם זוכרים, הוא לא שחרר אף אסיר בגואנטנמו, שזו הייתה ההבטחה הראשונה שלו. לכן, יש פה מתח שהוא מתח מדהים לאורך כל הספר. המתח בין המקום שהתודעה של אבי נמצאת כמי שצמח והבין ומבין את עולם הסייבר, את העולם הדיגיטלי, או מה שנקרא תרבות דיגיטלית, או תרבות עכשווית, מבין את זה דרך מושגים, ומבין את זה גם במובן העמוק, מבחינה מתמטית, מבחינה הנדסית, מבחינה מדעית. אבל מה שמעניין זה שהידע הזה מעורר אצל אבי את המיצים של האשליה המודרנית, של האדם המודרני שעדיין חושב שהוא בשר ודם, הוא סובייקט, הוא נהנה, הוא מתענג, הוא מאמין, הוא יודע מה יהיה האמת, הוא יודע מה נכון לו, הוא יודע מי הוא, הוא יודע בעד מה הוא, הוא יודע נגד מה הוא. כלומר, הבסיס של הספר, וכך אני מציע לקרוא. ולכן, אני אומר שוב, החלק שעוסק באומנות, כיוון שאני גם עוסק הרבה מאוד באומנות, מרצה לאומנות עכשווית, החלק שעוסק באומנות הוא מאוד בעייתי, כי גם הקריאה של אבי באומנות היא קריאה מעמדת מבט מודרניסטית. ולכן גם רוב הדוגמאות שהספר מביא דוגמאות מהאומנות המודרנית, ולא מהאומנות העכשווית, לא מהאומנות הפוסט-מודרנית, לא מהדברים שאתם יכולים לראות אפילו פה בגלריה. כמו למשל. אוקיי, אז עכשיו אנחנו, בואו נקרא קצת קטעים, ונלך קטעים, ונראה אם יש לכם עוד סבלנות, אני לא יודע גם איזה שעה אתם יושבים פה, אני חדש, אני באתי רק עכשיו, מצטער, לא התכוונתי בזה, אבל הרכבות, ברגע שיש גשם במדינת ישראל, מיד הכל משתבש. כולל הרכבות השתבשו ואיחרו כמעט בשלושת רבעי שעה, אז זה ממש, אני מאוד מתנצל. אז בואו נקרא את הקטע הזה, לא קראתם אותו, נכון? יפה. אז הנה, נקודת המוצא של הספר הנוכחי טוענת להמשכיות של תחושה זו של תפיסת מרחב וזמן לאורך ההיסטוריה של האומנות המודרנית. תוך בדיקת מאפייניה וביטוייה באומנות הסייברספייס. כלומר,
אבי מנסה לכפות את המבט ההמשכי, הרציף, הצודק של המחשבה המודרני לתוך התרבות העכשווית. ברור? הוא מנסה ליצור לינקג', הוא אומר את זה. תועלת להמשכיות של תחושה של דחיסת מרחב בזמן. ברור? ולכן חלק מהספר, ומישהו ביקש דוגמה, אז הנה לך דוגמה ראשונה, חלק בספר מתעסק בפילוסופים מודרניים, כמו ברקסון, היידגר, לא רוצה להיות פה ניינטרופר, אבל פילוסופים מודרניים, שבאמת הם עוסקים בשיטה פילוסופית שנקראת פנומנולוגיה. ובעצם אבי פה מתחבר למגמה הפנומנולוגית בפילוסופיה, ששלטה בפילוסופיה בערך 100 שנה, משנות ה-20, מהגל, מ-1815 למאה ה-19, באומנות מודרנית, שהיא כולה אומנות פנומנולוגית, עד בעצם אולי אמצע שנות ה-30, הוסרל והיידגר, שהוסרל מת, היידגר כותב את מקורו של מעשה אומנות. בעצם 100 שנה הפנומנולוגיה שלטה הן בפילוסופיה והן באומנות. מהי הפנומנולוגיה? מהו היסוד הפנומנולוגי? היסוד הפנומנולוגי אומר, בדיוק כמו שאבי מנסה לתאר בספר, שבעצם האדם או הסובייקט הוא חלק מהמרחב הממשי שמתחולל מסביבנו. למשל, צורה מאוד פשוטה, אני אדגים לכם את זה, שאתם יושבים ומסתכלים על הקיר, מבחינה פנומנולוגית, אתם לא רואים את מה שיש מאחוריכם, אבל אלה שיושבים בשורה ראשונה יודעים שיש מאחוריהם עוד ועוד שורות, והם יודעים שמאחוריהם יש מרחב שמשלים את המרחב שהם רואים מלפנים. לא רק זה, כשאנחנו מסתכלים על המרחב ורואים קיר, אנחנו יודעים שהקיר הזה הוא רק חוסם מרחב מסוים שנמצא מאחורה. ובעצם הטענה הפנומנולוגית היא שהאדם כסובייקט לא רק חווה את הגוף שלו, אלא חווה תמיד את הגוף שלו ביחס למרחב שהוא מרחב של הופעה שבתוכו הגוף שלו נמצא. זה מאוד פשוט. כולכם יושבים פה ואתם חשים את העוצמה, את הכובד של ההר, הר הכרמל שנמצא מאחורינו, או את הים שנמצא מלפנינו. זה נכון שאתם לא רואים את ההר ולא רואים את הים, אבל הטענה הפנומנולוגית היא שהגוף האנושי בנוי כך, שכשאני יושב פה אני לא תופס רק את עצמי בתור נקודה בראש של סיכה, אלא החוויה שלי משלימה בתודעה את כל המרחבים החסרים על מנת להבין איך בכלל אני יכול לשבת בחלל ולראות אתכם פייס טו פייס. כי אחרת הייתי חושב שאנחנו כולנו בחלל, מה שנקרא שטוחלן, כלומר בחלל דו-ממדי. אוקיי? אז בעצם, כשאבי מדבר את תחיסת החלל, וזה אחד המושגים היסודיים המעניינים בספר, מושג מאוד יפה, הבעיה שלו היא שמצד אחד הוא מציג פרשנות מבריקה לתפיסת תחיסת החלל בעולם האינטרנטי, בעולם הקיברנטי, בעולם הדיגיטלי. מצד שני, אותה התודעה שמושכת אותו אחורה, במקום להבין שיש פה שבר רדיקלי בין העולם המודרני לעולם העכשווי, התודעה שלו רוצה להיות בסדר, להיות נחמדה, להיות הומניסטית, ולחבר את העולם הווירטואלי, הדיגיטלי של העולם הממוחשר עם העולם הישן. ברור? ולכן הוא אומר לנו טענה שהיא מופרכת מיסודה, שתחושה הזאת של דחיסת מרחב הזמן לאורך ההיסטוריה של האומנות המודרנית היא תחושה רציפה. ברור? כשאני יושב מול מחשב וכותב מייל בתוכנת מייל או עושה לייק, אין שום קשר בפעולה שלי לבין הפעולה של פיקאסו שצייר את היד, עם היד, את הגוף שלו. כשאני שולח תמונה ומחלק אותה עם עוד מיליונים באינסטגרם, הייתי מין קים קרדישן כזה, כן? שכל תמונה שאני עושה, מיד מיליונים של בני אדם משתתפים איתי בהתבוננות בעצמי. לחוויה הזאת, או לחוסר חוויה הזאת, אין שום קשר עם הפעולה של סזן, שהוא קם כל בוקר, מסתכל על ההר, על מונט סן ויקטואר, על ההר שנמצא מול החלון שלו, שם בד על הציור ומנסה לצייר את זה. וכשהוא בא למחרת ומסתכל על הבד שהוא צייר אתמול, מה הוא אומר לעצמו? It is wrong, הציור הזה לא טוב, אני חייב לצייר אותו עוד פעם. למה? כי התודעה הפנומנולוגית שלו חווה את השינוי בהר וגם את השינוי בסזן. סזן, וזו הגאוניות של סזן, הוא מחדיר לתוך הציור אין את ההוויה שהשתנתה שלו כאדם,
והם את ההוויה שהשתנתה על ההר. אור, זמן, קשר. המרחב הזה לא קיים כשאני עושה לייט ריקים קרדישן. וזה איפה שהטיעון של אבי נופל. כי אבי, במקום להרקחת את הטיעון הקיצוני של העולם, של תחיסת המרחב המעניינת שמתחוללת בעולם הווירטואלי, באופן מאוד פשוט, קים קרדישיאן שמה תמונה אחת, ומיליון בני אדם מסתכלים ברגע מסוים על אותה תמונה. זו תחיסת של מרחב, נכון? אני לא מרגיש שאני דוחף מישהו, נכון? אני לא מרגיש שאני נמצא בגוף של מישהו. אני לא בכלל חושב שאני דורך על מישהו שאני מסתכל יחד עם עוד מיליון סינים, מיליון ערבים ומיליון יפנים בתמונה של קים קרדישיאן. ברור? אז חוויית תחיסת המרחב בעולם הווירטואלי היא לחלוטין שונה. רדיקלית, מרחק רב מאוד מחוויית ההתבוננות של סזן בהר ושלי בציור של סזן שאני הולך למוזיאון. כי אם הייתם פעם בפריז וראיתם כמה יפנים מסתירים לכם את המונה ליזה, אתם יכולים להבין מה ההבדל בין להסתכל במונה ליזה לבין להסתכל בקים קרדישיאן ביחד עם אותם מיליון יפנים ברגע מסוים בחלל הסייבר ספייס. איך? אוקיי, אני, א', יש טוקבקים שנורא משמיצים אותי, אז אני משתדל אותם לא לקרוא, אבל טוקבקים אחרים אני קורא, ומה את רוצה להגיד? שמה, למה, מה קורה בטוקבקים? לא רק זה, שאני אומר שכשאת כותבת טוקבקים ולכאורה את חושבת שאת כותבת טוקבקים מתוך מה שאת חושבת, אני אשאל, וזה עוד מעט נראה בטקסט של אבי, האם שאת מגיבה בטוקבק לכל מיני אירועים בעולם, למישהי שמפרסמת תוכנית בישול או לאיזה כתבה בעיתון, האם את חושבת שזה את שכותבת את הטוקבק שלה? זו השאלה שלה. מי כותב בעולם הסייבר ספייסי, מי כותב? נכון, אבל זאת הבעיה שלה, כי הבעיה שאת הטוקבק שאת מחברת, אותו מחבר של הטוקבק שכותב טוקבק, מאחורי הטוקבק אין את הגוף שלך שרואה את המונליזה. כי מאחורי הטוקבק נמצא איזושהי ישות וירטואלית שלא מזדהה בשמה, שלא מזדהה במעמדה, שלא מזהה את האינטרסים שלה, שלא מזהה את הסיבה שהיא בכלל מגיבה לטוב ולרע על כל מיני דברים חשובים ולא חשובים. הטוקבקים הם חלק מהפוסט. כלומר, קים קרדישיאן ששמה את התמונה שלה למיליון אנשים, היא כבר מכילה את הטוקבקים בתוך התמונה שהיא הכניסה לאינסטגרם. איך? אוקיי, אני אמשיך ואולי נבין עוד. עכשיו, שוב, שימי לב שזה לא הרצאה על הפילוסופיה שלי, זה הרצאה על הפילוסופיה של אבי. אז אם את רוצה לדעת את הפילוסופיה שלי, אני אשמח לעשות, לדבר איתך אחר כך. כן. הרושם הוא שאתה מנסה לקרוא את הפילוסופיה שלך. לא, לא, אני קורא לכם מה אבי אומר. סליחה, עוד מעט תראו. מה שמתפרש מדברים שלך. אני עוד לא אמרתי כלום, תנו לנו לקרוא את אבי. אתה תפיסה פתחה בזמן, ואתה המומחה לסוג הזה של התפיסה. ותפיסה אחרת היא בלתי אפשרית. מה שאיר עשה להגיד, ומה שאני רוצה להגיד, שיש סוגים שונים של תפיסת זמן במרחב. אוקיי. אז התפיסה הזאת שאתה דיברת עליה של סיזן, זה סוג אחד מודרני, שנראה שאתה נטוע בתוכו, וקשה לך להשתחרר פוסט-מודרני ופוסט-מודרני ממנו. בא בשעה שיש סוגים אחרים של תפיסת מרחב זמן, ומדדים אחרים. לא משנה, הייתה שם... לא בסדר, זה דעתו, בסדר גמור. אוקיי, היה פה טוקבק ואנחנו לא יודעים מי זה הטוקבק. בואו נמשיך. אנחנו רוצים להכיר את אבי ויש לי פה כמה קטעים שיביאו אותנו לפאנצ'ליין שאליו אני מכוון, אז very with me כמו שאומרים. אוקיי. אז עכשיו מה הוא אומר לנו? ההנחה היא שהתחיסה במאה ה-21, ואני קורא יחד איתכם, כתוצאה מהתפתחויות טכנולוגיות, מדעיות,
מדעיות וחשיבתיות פילוסופיות, הולכת ומתעצמת עד למצב שבו קיימת תחיסה הבולעת את המרחב והזמן הממשיים בתוך הסייבר ספייס. אוקיי? עד לפה אבי באמת מתאר את מה שקורה בעולם האינטרנטי, נכון? יש מצב שבו בכל פעם שאנחנו נמצאים בעולם הווירטואלי, מה קורה לנו? אנחנו לא יוצאים מהעולם הווירטואלי החוצה, אלא אנחנו נשאבים עוד יותר לתוך העולם הווירטואלי פנימה. אם תשאלו מרצה באוניברסיטה כמה זמן הוא היה משקיע בלענות תשובות לסטודנטים בשנות ה-90, לעומת השעתיים שלוש שכל אחד מאיתנו היום יושב בתוך העולם הסייבר ספייסי, תבינו על מה אנחנו מדברים פה. התחיסה בתוך הסייבר ספייס, לעומת חוסר היכולת של התחיסה בעולם הפנומנולוגי, מה הבעיה, מה הרעיון שאבי מנסה להנחיל לנו פה? שיש לנו פה ביטוי של עוטפות. המושג הוא עוטפות, אוקיי? זה מושג נורא מעניין, שאם תרצו אפשר להרחיב עליו, כי ז'ורג' בטאי, זה פילוסוף צרפתי, ניסח אותו. מהי העוטפות? העוטפות אומרת שבמרחב הסייבר ספייס פועלת פעולה שמאוד דומה לפעולה של האור. אתם יודעים איך פועל אור? אור, אחת התכונות היסודיות של האור היא תכונת ההתהפכות. מה זה אומר התהפכות? כשאני מדליק מנורה אחת, יש לי אור בכמות מסוימת, נכון? כשאני מדליק מנורה שנייה ליד המנורה הראשונה, מה אני רואה? שאין לי כמות אור כפולה, אלא כמות האור של המנורה השנייה נבלעה כמעט קרובה כחולה באור של המנורה הראשונה. לתופעה הזאת אנחנו קוראים התהפכות. מה זה אומר? ככל שאני מוסיף אור לאותה כמות יסודית של אור, האור שאני מוסיף נבלע בתוך האור הקיים. וזה בדיוק התופעה שאבי מתאר. אבי מתרגם את התופעה הזאת לתוך העולם הסייבר ספייס. והתופעה הזאת היא מאוד מעניינת. כשאנחנו אומרים מהי שאלה פילוסופית, פה אבי מנסח שאלה פילוסופית מאוד עמוקה. מה ההבדל בין הבליעה בעולם הפנומנולוגי שאני בולע אוכל, למשל, מה קורה לאוכל שאני בולע? באופן טבעי אני עולה במשקל, נכון? באופן טבעי האוכל חייב להתפרק בגוף שלי, ואם אני אכלתי רעל, הגוף שלי מורעל. ואם אני מוציא את מה שאכלתי בצורה אחרת, אז אני יכול לשקול את כמות הצואה עם כמות האוכל. ברור? ואתם כולכם יודעים מה זה ויטמינים, מינרלים, שומנים בריאים, שומנים לא בריאים וכן הלאה וכן הלאה. בעולם הסייבר ספייסי יש תופעה שהיא תופעה לא אנושית בעליל. מהי התופעה הלא אנושית? תופעת הבליעה, תופעת העוטפות. עכשיו, כשאני מדגיש את הנקודה הזאת, מה אני אומר? שבין העולם הממשי לעולם הווירטואלי יש שבר, כמו שאתה אמרת, מישהו פה אמר, קיר מאוד גדול. כי אנחנו כבני אדם לא יכולים להבין את התופעה של הבליעה הזאת. אין לנו יכולת להבין אותה, לקלוט אותה, להפוך אותה לתופעה מופשטת, היא תישאר תמיד זרה למצב האנושי. מכיוון שבמצב האנושי אין לנו חוויה של עוטפות. ברור? אז בקטע הזה אבי מדבר על הרעיון הזה שהמצב האנושי הולך ומתעצם למצב שבו קיימת תפיסה הבולעת את המרחב הזמן והממשיים לתוך הסייבר ספייס. אוקיי? זאת נקודה אחת. ונקודה מאוד עקרונית. שער המשפט, כמו שאתם רואים, אני לא הולך איתו, כמובן, כי תפיסה שבאה לידי ביטוי גם באמנות, וזה וזה וזה, פה אני נעצר. כי פה כבר אין שאלה פילוסופית, אלא יש הצבעה על משהו. כלומר, שימוש בטיעון הפילוסופי שהוא ניסח, ואני לא מכיר הרבה מקומות שזה אפשר לחלץ ניסוח כל כך יפה, על ההבדל בין העולם האנושי הישן, המודרני או הקלאסי, לבין העולם הווירטואלי. אבל ברגע שהוא מנסה להשליך את זה כבר לתופעה קיימת, הוא בעצם יורה לעצמו ברגל. אז לכן את החלק השני אני מדלג. תסלח לי, כן? בואו נלך לקטע נוסף, כן? בעידן הדיגיטלי, כן? בעידן הדיגיטלי, המרחב והזמן הגלובלי נתחסים אלקטרונית אל גופו של הגולש, תוך ביטול המרווח בין פעולה ותגובה וביטול ההבחנה בין קרוב לרחוק. התחיסה מציינת את הפיכתם הפוטנציאלית של חיינו למיתים ואינטגרליים למעשה אומנות מתמשלת. עוד פעם, יש פה טיעון אחד, שהוא טיעון מאוד מעניין, מה הוא אומר? שהמרחב והזמן הגלובלי נתחסים אלקטרונית. זאת הנקודה. מישהו ראה פעם אלקטרון? אבל דמיין. מישהו ראה פעם אלקטרון זז? לא.
מישהו ראה פעם אלקטרון משפיע? הטענה של אבי היא טענה מאוד נכונה ומאוד מעניינת, אנחנו נקרא לה טענת הסייבורג, כן? מהי טענת הסייבורג? שהגוף האנושי בעידן הדיגיטלי הופך להיות סוג של אלקטרון, אוקיי? כלומר, אבי אומר לנו שבעולם בתוכו אנחנו חיים, למרות שלכאורה אני יכול לצבות אותי ואני רעב ואני עייף ואני ישן, בתוך הגוף הזה שכל אחד מאיתנו עדיין חי בתוכו, מתקיים גוף אחר. ולכן אבי אומר לנו פה שבעצם כולנו, וזאת כבר טענה של פילוסוף צרפתי בשם דלז, שאני לא ארחיב בה, שבעצם אנחנו כולנו סכיזואידים, המושג הוא סכיזואידים, לא סכיזופרנים, אלא סכיזואידים. מהו העולם הסכיזואידי? הוא עולם שבו כל אחד מחולק לשניים. אבל מה הרעיון של הסייברספייס? שאנחנו מחולקים מצד אחד לאחד, שזה האדם הישן, זה שעדיין בולע ונושם וחי וחם לו, קר לו, אוכל ושותה, מחרבן וישן. בתוך האדם הזה יש יצור נוסף. היצור הזה נקרא לו יצור אלקטרוני. אבל היצור האלקטרוני לעומת היצור האחד הוא בריבוי. כלומר, הסכיזואידית שאבי מתאר היא סכיזואידית מאוד מורכבת. אוקיי, מצד אחד יש ריבוי, שזה הריבוי של העולם הסייברספייסי, שבו אותו אלקטרון, אותו בלוגר שכותב את הטופק שלו, הוא חושב שהוא עונה תשובה. וזו בחורה שהייתה מקודם, זו תשובה אליה. הוא לא יודע שתוך כדי זה שהוא כותב את התשובה בטוקבק שלו, יש עוד מאות מיליונים שכותבים טוקבקים. והתשובה שלו מתחברת לעולם הסייבר ספייסי של כולם, וכולם נמצאים איתו ביחד באלקטרון הזה, שעכשיו זז מנקודה A לנקודה B. אוקיי? כלומר, הסכיזואידיות היא מאוד מעניינת. זה לא סכיזופרניה שבה אנחנו כאילו מחולקים לשתיים, אלא אנחנו מחולקים לשני סוגים שונים. סוג אחד שבו יש לנו אחדות קרטזיאנית, אני עצמי עם השם שלי, עם הכרטיס אשראי שלי, עם הכתובת, עם האישה, עם הילדים, עם הרכוש, אבל בתוך האני הזה מתקיימים אין סוף של ישויות וירטואליות, שהן כולן מתקיימות איתי בנקודה שבה אני עכשיו נמצא כשאני נמצא מול המחשב. זאת הנקודה האלקטרונית, אוקיי? עכשיו, כשהוא מדבר את התחיסה המציינת את הפיכתם הפוטנציאלית של חיינו למיתים ואינטגרליים, למעשה אומנות מתמשך, הוא עוד פעם מנסה לחבר את העולם שעכשיו תיארתי לעולם הישן, ופה הוא נופל, וזה מאוד חבל. כי פה הוא כאילו אומר, יש פה תחיסה שמציינת את הפיכתם של חיינו למיתים ואינטגרליים, למה? למה אני צריך להשתמש במונחים כל כך ארכאיים, מיתוס ואינטגרליות ואומנות ומתמשך בעולם שבכלל אין בו מיתוס, אין בו משך ואין פה אינטגרליות? כי כשאני כותב טוקבק וכשהיא כותבת טוקבק אין שום אינטגרליות בינינו. אין גם אינטגרליות בין הטוקבק שלה לבין הדבר שאליו היא מגיבה, נכון? כי כל אחד הוא אירוע בדיד בעולם. העולם מורכב מאין סוף של אירועים בדידים. הם מעולם לא נעשים אינטגרליים, אין ביניהם דיאלוג. אין ביניהם קשר, הם לא מצטברים, דיברנו לפני רגע על העניין של העודפות. הם לא מצטברים, הם כולם מתחסים לנקודה אחת בלבד, לאור המאבהב הזה. פעם היה במסכים הישנים, היה אור מאבהב, זוכר במסכים הצהובים, כן, היה אור מאבהב. כולם האור המאבהב של האלקטרון. אבל אבי, כיוון שהוא טוב הומניסט, אני אנטי-הומניסט, הוא הומניסט, הוא רוצה לחבר את זה לחיים מיתיים. כאילו לעולם הווירטואלי, למחשב יש מיתוס. ברור שלמחשב יש מיתוס, הוא יודע שעכשיו הוא דור 7, היום יצא אייפון 7, נכון? יש חלק מכם אייפון 6, חלק מכם אייפון 7. האם האייפון 7 זוכר שלמישהו יש אייפון 4? האם האייפון 7 זוכר את הנוקיה? זה היה עולם מיתי, אבל כולנו מבינים שהאייפון 7 לא יודע שהיה אייפון 6. האייפון 7 לא יודע שזה בעצם נוקיה, היא זאת שהתחילה את העניין של העולם של הטלפונים החכמים, נכון? חשוב שהיא תדעת, תגיד לי. בשביל אבי כן, כי הוא מדבר על עולם מיתי ואינטגרלי. בשביל אבי זה חשוב שהיא תדע. אבל יש תאימות כלפי מה? יש עוד תאימות לאייפון 6. יש תאימות לאייפון 6. אז יש מקום באייפון 7 מוגדר על ידי המתכנתים, שהם אומרים להם שם
יש ממד מיתי, ברור? יש נקודה ששם יש ממד מיתי. אבל האייפון 7 לא מתחבר אינטגרלית בצורה מיתית לאייפון 6. לטענה של אבי, כן, ברור? החיבור הזה שאתה מדבר עליו, אוקיי, הומניסט, אנטי-הומניסט, החיבור הזה שבסייבר הוא מתאפשר של מעשה פלא כזה של הומניסט ואנטי-הומניסט שיכולים לדור בכפיפה אחת בייחודיות, בחור השחור, זאת אומרת, הסייבר הוא שואב אותנו פנימה והוא מאפשר את המבט שלי, את הטוקבק שלה, את המבט שלך, וזה באמת משנה את הכללים או משנה אפילו את השפה. יכול להיות שהטרמינולוגיה היא לא נכונה. הומניסט, מה זה הומניסט במרחב שהוא כולל גם אנטי-הומניסט, מרחב אחד? פניתי פה טיעון, זה לא סתם. בואו נלך לעמוד 10. עוד פעם, אני גורס שתחיסה זו של מרחב וזמן, כן? היא מצב קיומי, זה נכון, המאפשר איחוד מתמיד בין האומן למושא יצירתו. מה אתה אומר? זה פנומנולוגי או זה קיברנטי? המושג הזה, איחוד מתמיד בין האומן למושא יצירתו, מתאים למי? לרמברנט, ללאונרדו דה וינצ'י, לפיקאסו, לאנדי וורול, לסזאן. אחורה. אחורה, נכון? כלומר, אם אני מדבר למשל על גויה, ואני מקווה שאתם מכירים למשל את הסדרה הנפלאה של 20 רישומי השיגעון של גויה, כשגויה מכניסים אותו לבית משוגעים בפקודת המלך, מכיוון שהוא היה מורד במלכות, ובתקופתו בבית משוגעים לא ישבו משוגעים, אלא ישבו מי שה... מלך חשב או הגדיר אותם כמשוגעים כי הם סיכנו את השלטון שלו. כשהוא נכנס לבית המשוגעים והוא מצייר את בית המשוגעים, זה נכון לציורים של גויה, כי בבית המשוגעים גויה צייר רישומים שאפשרו ייחוד מתמיד בין האומן למושא יצירתו. אבל בעולם הסקיזואידי שבו אנחנו נמצאים, אין יכולת לאדם, לאומן בכלל להיות חלק מהעולם הווירטואלי, מכיוון שהעולם הווירטואלי כלוא בתוך האלקטרוניקה, כלוא בתוך הסייבר ספייסיות שלה, והיא לא יכולה להחזיר לו שום ממד. אין יחסים דיאלוגיים, אין יחסים של סיביוזה בין האדם ובין העולם הסייבר ספייסי, ולכן שאבי עדיין רוצה לאפשר את הקיום המתמיד, הייחוד המתמיד, לא סתם, בין האומן למוסר, הוא בעצם לא מבין את העומק של המהפכה של העולם שאותו הוא מתאר בספר. כי הסייבר ספייס, וזה עכשיו הוא אומר את זה בעצמו, באותו מרחב קריטי דחוס, מקיים אקט יצירתי רציף ומתמשך שניתן להגדירו אומנות טהורה. אבל עם מי אומרת מנהל את זה? עם מי שנמצא בחוץ? עם עצמו. וכשהעולם הסייבר ספייסי שואל, מי זה העצמי הזה? אין לו תשובה, למה? כי בעולם הסייבר ספייס אין זיכרון. כן, תודה. אז אין שום דבר שישמר את האני הקודם על מנת שהוא יהיה לו רפלקציה לדעת מי הוא. בעולם הסייבר ספייסי, כשאני עושה פעולה, היא לא מתחברת לשום פעולה שעשיתי קודם, אלא בצורה מתמטית, לא בצורה של רפלקציה. גם כשאני כאילו עושה בפוטושופ למשל, אני לוקח ציור ומנסה לשנות את הצבעים של הציור, נכון? לכאורה, אני כמו רמברנט מוסיף שכבה. אבל בעולם הווירטואלי אני לא מוסיף שכבה, אני מוסיף שורות בתוכנה שבכלל לא זוכרת את השורות של התוכנה שבאמצעותה הציור נכתב in the first place, ברור? כלומר, המקום הזה, אבי, טועה לחשוב שהעולם הסייבר ספייסי מתנהג כמו העולם הישן, והוא לא מבין את מה שהוא בעצם קורא. זה נכון, זאת אומנות טהורה. למה זאת אומנות טהורה? כי זו אומנות שנעשית ללא מגע יד אדם, כי היא בכלל לא אומנות. אין פה שום מוצר, אין פה שום יצירה, אין פה שום ביטוי, ולכן האומנות הזאת היא טהורה. כלומר, אבי יצר פה אוקסימורון מאוד מאוד מעניין, נכון? כי הרי אומנות לא יכולה להיות טהורה, אומנות של פיקאסו היא לא יכולה להיות טהורה, נכון? היא מלוכלכת, היא סובייקטיבית, היא
עולה כסף, היא נרכשת, היא זזה ממקום למקום, היא מתקלקלת, היא מתיישנת, בינה לבין תהורה אין שום קשר. אבל אומנות בעולם הווירטואלי היא לחלוטין תהורה, למה? כי אני לעולם יכול להתערב בדבר שאותו אני רואה. אתם מבינים מה אני אומר? כשאני לוקח צילום למשל ורוצה להתערב בצילום, לכאורה לפגום בתוהר שלו, מה אני עושה בעולם האמיתי? לוקח צבע ומשפריץ, לוקח סכין, עושה קולאז'. בעולם הפוטושופי מה אני עושה? עוד שכבה, שזה בעצם עוד שורה. זה לא מוחק את התמונה שקיימת, זה פשוט מוסיף עוד אינפורמציה, ברור? ולכן התמונה היא באמת טהורה, כי אני לא יכול לגעת בה, אני לא יכול לשנות אותה, אני לא יכול לשכתב אותה, אני יכול לעשות תמונה אחרת, שהיא לכאורה מחביאה מתחתיה את התמונה הקודמת, אבל מבחינה של העולם של הסייבר ספייס, אין קשר בכלל בין שתי התמונות האלה. אני עשיתי תמונה חדשה, all together. כי כשאני שולח את הקובץ החדש להדפסה, מה אני שולח? אני שולח את אותה קבוצת פקודות שכתבתי עכשיו ברגע שאני עכשיו יושב מול התמונה. ושהיא לחלוטין לא קשורה לקבוצת הפקודות שכתב אותו מתכנן ששלח את התמונה המקורית למסך שלי. כן קשורה, קשורה. הביג דאטה קשור... איך הוא קשור? בוא תספר לי, איך הוא קשור? איך הוא קשור? הוא לא קשור, זה פשוט דפים שיוצאים ונכתבים, איך הוא קשור? זאת אומרת, זה דאטה? דאטה זה שורה אחרי שורה אחרי שורה אחרי שורה. שיושבת במרחב... היא לא יושבת בשום מקום, היא יושבת בדפים ובזיכרון שמאכלס אותה. בזיכרון, שהוא חלק ממך. לא, עוד פעם. אתה יודע הרי מה קובץ שומר? כשאתה שומר קובץ, מה זה שומר? אתה שומר רק את ההוראות, אתה לא שומר את הקובץ בעצמו. אתה שומר מידע, בדיוק. יפה, וכשאתה מוחק אותו, מה קורה? אתה לא מוחק אותו, כי כל קובץ שאתה נמחק יש לו גיבוי. אבל מה יש גיבוי? מה מגובה בקובץ? טוב, אנחנו נכנסים פה לעניינים מאוד מאוד עמוקים, אבל בואו נקרא קטע מאוד יפה. יש לכם עוד סבלנות? יפה. שירה, את המדד שלי. את חיפאית, את יכולה להגיד לי מתי די, אוקיי? אפשר שאלה לי בגלל הנושא הקודם? מה היה הנושא הקודם? אני לא רוצה להגדיר את הנושא הקודם. קשורה. אתה מדבר על באמת תואר במרכאות כפולות מוכפלות, תואר המחשבה. זה שחר. שחר, אוקיי. תור המחשבה של, של האומנות הטהורה, כיוון שהיא אפילו לא אומנות וכולי וכולי. אבל בסופו של דבר, המערך שאנחנו מנסים לפענח, שאב מתעסק איתו ושאתה מבקר ודן מולו, הוא מערך שהוא עדיין תוצר אנושי. הוא מערך שהוא שפה אנושית. השורות, הפקודות אנושית. כשאתה אומר לי תוצר אנושי, אם נחשוב נגיד על הכלכלה העולמית, כל הכסף של האנשים שיושבים פה, האם יש מוצר אנושי שמנהל עבורנו את העולם הכלכלי, או זה כבר לגמרי אוטומטים, רובוטים שמנהלים את זה? האפשרות שלך לרכוש היום כוס, כשאתה שואל אותי מה המחיר של הכוס, איך נקבע המחיר של הכוס? בן אדם קבע את המחיר של הכוס? לא. בדיוק. אז לכן אין יותר עולם אנושי. לא. אין יותר עולם אנושי. הרובוטים מנהלים עבורנו את העולם, ובתוך העולם של הרובוטים, לאדם יש איזשהו תפקיד. להדליק ולחבות את המחשב. אוקיי, אוקיי. אם אתה לוקח את זה לשם, אז אין לי את השאלות. לא, אתה מדבר על דיכוטומיה. הטענה בספר שאין דיכוטומיה. אין אדם ומכונה. זאת הטענה שלך, לכן אני מבקר אותה. שזה הזמנת אותי לבקר את הטענה שאותה אתה טוען בספר, זה בדיוק מה שאני עושה. נהדר. זה הספר השני, תכתוב אותו כבר רק על העניין הסייברספייסי, והוא יהיה מושלם. אוקיי, יש פה קטע נוסף, מאוד יפה, בואו נקריא אותו. תובנות של תפיסת מרחב וזמן, אך הם מצאו דרכן לעולם האמנות, לדוגמה אצל לואיס קארול וכן הלאה, במכונת הזמן, וזה וזה וזה, כאמור. האצת המהירות של תנועת הצופה באמצעים מכניים, יחד עם האצת התודעה באמצעים אלקטרוניים. אוקיי, בואו נקרא עוד פעם את המשפט הזה.
האצת המהירות של תנועת הצופה באמצעים מכניים, מה זה? המצאה של אווירון, נכון? מה עושה אווירון? מאיץ את התנועה שלי באמצעים מכניים, נכון? במקום שאני רואה את התנועה ברמה של הליכה, כמו ברכבת, כמו באווירון, אני עכשיו רואה את זה מואץ באמצעים מכניים. עד פה אנחנו בעולם פנומנולוגי. מה עושה אבי? מחביא את הקפיצה ואומר, יחד עם האצת התודעה באמצעים אלקטרונים. הפועלים במהירות האור של 300 אלף קילומטר לשנייה. האם יש קשר בין תאוצת המבט המודרני, שהיא באמת תאוצה מכנית שתלויה במכונות פשוטות, מכונות עתיקות כמו אווירון, רכבת, מכונית, לבין התאוצה של העולם הסייברספייס? האם יש קשר בין הראייה הפנומנלית שלנו לראייה של המיקרוסקופ או של טלסקופ האבל? מה התשובה? שאין קשר. שני עולמות שונים. מה שאני רואה באלקטרונים שאבי באמת מתאר במהירות של 300 אלף קילומטר לשנייה, הוא ראייה של המכונה לתוך עצמה. אין לזה שום קשר עם העולם המודרני שבאמת לראשונה, מלחמת העולם הראשונה, לראשונה במלחמת העולם הראשונה, נוצר המבט של מהעיניים המכניות של תנועת המטוס. ועוד פעם, יש פה מתח מאוד מעניין בין אבי שרוצה עדיין להיצמד לעולם המכני לבין העולם שבתוכו אנחנו נמצאים. כי כולנו מסתכלים טלוויזיה, כי כולנו מסתכלים באינטרנט, כי כולנו משתמשים באינטרנט אפילו בצורה הכי פשוטה שאנחנו משתמשים. כשאנחנו רואים טלוויזיה, כשאנחנו מסתכלים במסך מחשב, אנחנו נמצאים בעולם הסייברספייסי. אנחנו לא נמצאים בעולם הזה שבו אנחנו עושים ברכבת ומסתכלים דרך הרכבת על הנוף. והבעיה שהתודעה שלנו עדיין רוצה, כמו שאבי מדגים, לחשוב על זה בתור עולם אחד. אבל בתוך הספר, ובואו אני אגיע כבר לסיכום בעמוד 44, בתוך הספר, בנקודה מסוימת, אבי בעצמו לרגע מתבלבל, ובאמת הוא אומר את זה. לכן אני חושב שזה ספר כל כך מעניין. ובזה אני אסיים, אם אתם רוצים, אפשר באמת לעשות דיון. אוקיי, עמוד 55, סליחה, עמוד 40 זה היה התחלה, עמוד 54 זה היה הסיכום שלנו, שמה אני אומר פה, תכף נקרא את מה שאבי אומר, ובזה אני אסכם, ואם אתם רוצים אפשר לדון בזה. אני מבקש לטעון שהסייבר ספייס עוצר בתוכו את הסייבר אורה של האובייקט האמנותי. האורה זה מושג של ולטר בנימין, שכתב בשנת 35 ספר, שנקרא מקורו של מעשה יצירת האמנות בעידן השיעתוק הטכני, שבה פעם ראשונה ולטר בנימין הבין ומנתח את הצילום, שימו לב, בשנת 35 זה 100, כמעט 150 שנה אחרי המצאת הצילום, פעם ראשונה פילוסוף מעיז להסתכל על צילום ולנתח אותו כיצירת אמנות. מה בנימין אומר, בקצרה כי זה חשוב לטיעון של אבי, מה הוא אומר? נכון שבצילום אין את האורה, כלומר אין את האווירה הקדושה והמאוד רגשית ומיסטית ומיתית שיש ביצירת אומנות. נכון שאני מסתכל על צילום של הר, אין לזה שום קשר עם הציור של הר. כי כשאני מסתכל על הציור של ההר, אני זוכר את הצייר, את הסבל שלו, את זה שהיה רעב ללחם, את זה שהיה גם משוגע, כמו ון גוג, הוא סבל, וכל הציור נושא את האורה של הגורם האנושי שיצר אותו. אבל כשאני מצלם את ההר ומפיץ את הצילום בנגיד מיליון עותקים בעיתון ידיעות אחרונות, אין לזה שום אורה. זה סתם דבר שכמו שאתם יודעים, למחרת מנגבים דגים. אבל מה הייתה הגאוניות של בנימין? שהוא הבין שהאורה של הציור שהייתה אורה בורגנית, חד פעמית וחד ממדית של הצייר ושל מי שמסתכל על הציור, שווה איקוול לגמרי שווה למיליון בני אדם שעכשיו נהנים מהצילום של ההר. ועם מיליון בני אדם ביחד נהנים מהציור של ההר, זאת האורה החדשה של יצירת האומנות בעידן השיעתוק הטכני. ולכן בנימין היה הפילוסוף הראשון שהבין
אומנות בעידן הטכנולוגי, בעידן שאנחנו מייצרים, כמו באמצעות המחשב, כמו באמצעות המצלמה, לא פחות ראויה מאומנות שנוצרה בעבר בכלים הקלאסיים. אז עכשיו אבי לוקח את המושג הזה ומתרגם אותו לתוך העולם הווירטואלי ואומר, אני מבקש לטעון שהסייבר ספייס עוצר בתוכו את הסייבר האורה של האובייקט האומנותי. מה הוא אומר? שאם בנימין אמר את זה על הצילום, אני אבי אומר את זה על הדימוי, על קים קרדישיאן שמופצת, כמו שאמרנו כרגע, ב5 מיליון עותקים. לרגע שבו כולנו מסתכלים בקים קרדישיאן יש היבט חווייתי, שדומה מאוד להיבט החווייתי של האדם שצפה באומנות הפעם. הסייבר האורה מתפשטת, נתפסת ומשתכפלת במרחב רשתי סגור, מרובי חיבורים, זה בדיוק מה שדיברנו, נגישה לכל בו זמנית. הבו זמניות זה אותו חוויה של האלקטרון. בהקשר זה, בודריאר בספרו סימוליישן משנת 83, מתייחס לשכפול ולדחיסה שיוצרים קריסה, אימפולוז'ן, של משמעויות בעולם נשלט מדיה, כאשר האובייקט והדימוי שלו, המכונה סימולקרה, נדחסים זה לתוך זה והופכים לאחד. הדימויים והסמלים המרצדים במעגלים סגורים על המסכים השטוחים הוגדרו עד כה כסימולקרה, מצב שבו נעלמו יחסי ייצוג בין מסמן למסומן, בין דימוי למציאות, והמסמן מתפקד באופן עצמאי עם עצמו במעגליות. ופה בדיוק אבי נותן את הפאנצ'ליין שמשחק לטובתי. לא מדובר עוד בסימנים של המציאותי, אלא הסימולקרה הוא העתק של העתק של אובייקט שמקורו האמיתי אין אנו יודעים. אוקיי? כלומר, בטענה הזאת בעצם אבי לוקח, מוותר על העולם האמיתי, ומבין שבעולם של תרבות הסייברספייס אין יכולת יותר לייצר את האמת של העולם המודרני, של העולם ההומניסטי. ובעולם הסייברספייס אנחנו במציאות אנטי-הומניסטית, שבכלל לא רואה ולא מתכתבת, ואולי גם לא מתחשבת בעולם האנושי הישן. ולכן בקטע הזה בעצם אבי רומז לזה שהוא מבין שהוא חייב להשתחרר מהמתח הזה שבין הרצון שלו להיות הומניסט, לבין השכל שלו והמחשבה שלו כבר נמצאים לחלוטין בעולם של המכונה. תודה רבה. תודה רבה חיים. מאוד ריגש אותי. אז את הניתוח של המעניין, באמת זה אולי זה המסר שיש בסייבר, שבסייבר יש את החיבור של הניגודים, אני גם וגם, אני גם הומניסט וגם פוסט-הומניסט או אנטי-הומניסט, יכול להיות, זה יכול להיות שבמרחב אחד ידורו זה בכפיפה של זה כל הניגודים, זאת אומרת, גם בתור, כיוון שאנחנו הופכים במרחב הרשתי לאיזה סוג של אישות אחת, כולנו צורכים את אותם הדימויים, כולנו כותבים, משתמשים באותן התוכנות או אותם הגאדג'טים, אנחנו הופכים להיות איזה, כמו אותו אלקטרון שנמצא בו זמנית ובסופר פוזיציה. וזה, יש לזה השפעה מאוד עמוקה, גם על השפה, פתאום ההגדרה המילולית היא לא מתאימה. זה מין לוגיקה עמומה. וזה בעצם הספר מנסה לדון בזה, וזה אפרופו מתחבר לספר שעכשיו אני עובד עליו, שזה בעצם התזה של רעייתי, של אילנה שנפטרה, שהיא מתייחסת לסייבר סובייקט. היינו מנתחת את התפתחות הסובייקט מהרנסנס, ומה קורה איתו בעידן של הרשת, של הסייבר, והיא מגיעה למושג הזה של סייבר סובייקט שהוא מכיל קול ונשאלות שלו פילוסופיה. אז תודה רבה שהגעתם. אני רוצה להישארתם להקשיב לכל דברי הטעם שהיו פה, ולהתראות רק לשמחות. Yeah.
בסדר, עכשיו סיימנו. היה מרתק. איפה אתה? בן שוקום. Yes.